תראו את השפן שמתחיל כבר להתארך, הוא כבר נכנס לי לפה, כל פעם אני לועס אותו בטעות, נכנס לי שפן לפה. בדרך כלל כשמגיע השלב הזה אני קוצץ אותו. אבל מצד שני רציתי לגדל שיהיה לי ככה גדול כזה. טוב, אני נרדמתי עם משקפיים ועם ערוץ 10 פתוח בטלוויזיה החדשה שלי. מה שקרה זה שאני כל כמה שעות התעוררתי כזה, ובגלל שהיה לי משקפיים אז גם ראיתי טוב, אז אני כזה מסתכל, אני רואה מצלצלים בערוץ 10, התוכנית המתוקדמת הזאת, שזה בדרך כלל באיזה 2 בצהריים, אז אני כזה, חוזר לישון, מתעורר שוב, ואני רואה רפי רשף, זה ב-5 וחצי, לא, ב-5. אני כזה, רפי רשף, חוזר לישון ככה. זה כמו שעון אינטראקטיבי כזה. וגם ראיתי שרפי רשף דיבר על משהו משעמם, זאת אומרת שלא היה איזה פיגוע או משהו. כל זאת, היום 9-11. אני סיימתי את הספר, זה ממש ספר טוב, ממש אהבתי אותו, לקחתי מהספרייה והוא אחד הטובים. בזמן האחרון אני לוקח ספרים מפגרים מהספרייה, מעצבנים, ותפסתי את זה וקראתי אותו ככה בכיף, מומלץ. אני ממליץ על הספר הזה, מי שאוהב מדע בדיוני. ואני אלך עוד מעט לספרייה להחליף. מה זה, נהיה לי פה עיגול מתחת לעין.